Audio Jungle. Moikka sisko! Oikein paljon onnea sulle sinne syntymäpäivän johdosta. Mulla on täällä meille juhlajuomat. Ja nyt me skoolataan. Kippis. Ja maistellaan näitä juomia sitten, kun sä tuut tänne. Sulla on varmasti hieno juhlapäivä ja sulla on kaikki lapset ja koko perhe siellä läsnä. Ja kuten näet, niin mun päästä lentää sydämiä sinne teille kaikille. Happy birthday to Elad and happy birthday to Kushi. And sisko, tervetuloa sitten tänne Suomeen ja tavataan sitten. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea sisko, paljon onnea vaan. Hei sisko, muistatko kun lähdimme Israelin lokakuussa 1977? Kemin rautatieasemalla oli pakkasta ja lunta maassa. Tarkoituksena oli viipyä 2 kuukautta. Minulle se venyi 5,5 vuoteen, sinulla vähän pidempään. Mukava, kun on pidetty yhteyttä etäisyydestä huolimatta ja ystävyytemme on säilynyt. Sinulla on ihana perhe, johon olemme saaneet tutustua. Paitsi Eladia ei olla vielä nähty, eikä uusimpia perheenjäseniäkään tietysti. Me näemme kuitenkin taas pian. Tervetuloa. Hei hei. Moi sisko, Tapsa täällä, terve. Paljon onnea myös minulta. Hei hei. Nyt. Hyvää syntymäpäivää siskolle Karvakuonoilta. No siskolle, sinnekin sen kauas, niin kovasti syntymäpäivä onnea. Hyvää syntymäpäivää siskolle. 60 vuotta tulee täyteen ja minä täältä perästä tulen. Hyvää syntymäpäivää siskolle. No niin, onnea nyt pikkusisko ja hauskoja juhlia. Juhlitaan me sitten lisää, kun tuut tänne pohjoiseen jouluksi. Toivottavasti täällä on silloin lunta. Täällä oli eilen mahtavasti maa valkoisena, mutta nyt sataa vettä ja vikatoa. תזכור הרבה מזל טוב, הרבה אושר ובריאות, תמשיכי לעשות ספורט, תמשיכי להראות צעירה, תמשיכי להיות סבתא מדהימה, הרבה בריאות ועוד המון שנים עם המשפחה ואיתנו, החברים. ביי. סיסקו יקרה, מזל טוב עד 120 שנה, הצלחה והכל, שתהיי בריאה ושלמה, מזל טוב עד 120 שנה, והרבה אושר ואושר. לסיסקו יקרה, שיהיה לך המון מזל טוב ליום הולדתך, שתחי עד 120 שנה, שתהיי רק בריאה מאושרת, ושיהיה לך המון נחת מהנכדות שלך, שתמשיכי להיות כמו שאת, דודה טובה, נחמדה אליי, וזהו, מזל טוב. היי סיסקו, מזל טוב לרגל יום הולדתך, עד 120, הרבה בריאות, אושר, נחת, מהילדים והנכדים, אוהבים אותך מאוד, לאה ובני, ואל תשכחי, המלון תמיד פתוח, אוהבת אותך. ביי. יקרה, יום הולדת שמח, גיל 60 זו התקופה הכי יפה להתחיל. אני מאחלת לך המון בריאות, נחת, שלווה מהנכדים ומהמשפחה. הרבה מזל טוב. עליזה. הרבה מזל טוב להגיע לך לגיל 20, שתמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, ושתזכי להרבה נחת ואושר, הרבה בריאות, שמרי על עצמך, ושיהיה לך מכל טוב. סיסקו יקרה, אהובה, מזל טוב ליום הולדתך, עד 120, בריאות לאורך חיים ארוכים שתחי, ושיהיה לך בריאות, ושתהני מהמשפחה, מהנכדים, בעזרת השם גם מנינים, ואני מאוד אוהבת אותך, ואני זכיתי לקבל אותך
כטיסה, וזו זכות גדולה בשבילי, ואני מאוד מאושרת מזה, ואני מחבקת אותך, ונותנת לך המון נשיקות, והנה החיבוק החזק, ועד 120. לסיסקו היקרה, יום הולדת שמח, בהגיעך לגיל 60. מאחל לך ש60 שנה הבאות יהיו לפחות טובות, או אפילו יותר טוב מה60 שנה שחלפו. תמשיכי להיות מקסימה, אוהבים אותך מאוד, מצוות הוואי המויה. זה היה לפני המון שנים, כשהגיע להרקדה מישהו, שחור פנים, עם מצלמת וידאו בידיים, וצילם לנו את הרגליים. ומאז, כל הרקדה הוא מופיע, על כל במה הוא מופיע. ומאז התחילה הידידות שלנו, הפכנו למין משפחה, חגגנו חגים ביחד, טיילנו בארץ ביחד, והילדים שלנו והנכדים שלנו הפכו גם כן למין משפחה קטנה. והנה סיסקו, היום אנחנו חוגגים לך 60 שנה, ומאחלים לך המון הצלחה, ומרימים לכבודך כוס לחיים. סיסקו, מזל טוב, את באמצע החיים, תהני מהנכדים, מאישך, רק בריאות, אושר ואהבה. לחיים. אמן. לחיים. היי סיסקו, מזל טוב. אני כותב כאן כמה מילים, הוא אומר כמה מילים לאחר שעות איכות עם קושי. השנים עברו חלפו, המנגינה נמשכת. השנים עברו חלפו, הופ, והגעת לגיל 60. גיל המסמל מעבר לקידומת מעניינת שצריך לדעת ליהנות ממנה. ליהנות מהמשפחה, מהילדים, ומקושי שעושה בעיות מדי פעם. תקופה חלפה, גיל זה בראש. צריך לשאוף לבריאות טובה, שתשמר את הגוף לעוד הרבה שנים של בריאות והנאה. לסיסקו החמודה והמקסימה, ברכות ממשפחת חסון. על כל שלוחותיה, שלוחה לך בהגיעך לגיל 60. חברות ארוכת שנים בין המשפחות, לימדה אותי להכיר אותך, את טוב ליבך, השקט שבך. יש לומר שהרבה ישראלים היו יכולים ללמוד ממך דרך ארץ מהי, ואהבה לארץ מהי. היום, ביום חגך, מאחל לך בריאות, הנאה רבה מנכדייך החמודים, תוך שאיפה כמובן לראות עוד כמה בדרך מילדייך האחרים. השקיעי פחות בעבודה ויותר בעצמך, כל טוב, מאחל יוסי חשון בשם משפחת חסון. סיסקו, מלא מזל טוב. אנחנו מאחלים לך שתמשיכי להיות מעורבת ואכפתית ומדהימה כמו שתדעי לנצל את הזמן וליהנות מכל רגע, ושה60 שנים הבאות יהיו טובות לפחות כמו ה60 שנים האחרונות. אוהבים המון, איתי ומירי. Rakas äiti, onnea syntymäpäivä johdosta. Sinä olet ihana äiti, mummo ja vaimo, ja sinä olet paras. סיסקו, מזל טוב. אני גאה להיות כלתך, שאת הסבתא של הילדות שלי, ואני מאחלת לך המון בריאות, ושנמשיך להיות בקשר כל כך טוב, ואני גאה לקחת חלק מהמשפחה שלך. המון מזל טוב. אמא, מזל טוב ליום הולדת 60. את סבתא נפלאה ואמא נהדרת. בריאות, אושר והרבה תלושר. יום הולדת שמח, לימודים ודקדוקים, הרבה מזל טוב, ואני אביא לך את העוגה של דורה ושל כל הנסיכות.